מה זה? זה השעון, זה השעון. אפשר לשמוע את המוזיקה? כן. טוב, כן. שתכף מפגרים כאילו? רגע, מביך יפגר? מביך גם. מה, וכאילו זה לא מהמלאי או משהו? אחי, זה היה בשקית, כבר ישב פה רפי. כן? אני היום סידרתי את השקיות של הספקים הרי בבוקר. שהלכת. אחי, זה עם קבלות של 2009, אין לזה קבלות בכלל. דיברתי עם אמרת לה מה עושים עם זה. אמרת לי כמה יש לך? אמרת שעון אחד, היה 3. אני גם לקחתי אחד. פתח אחי, תראה. אחרת אחי להגיד, להתעסק עם זה. מה יש לך להתעסק עם זה אחי? מוטורולה, אין לך שום קשר בינך לבין הספק אחי, הוא מקריא בהחלט. כן, ואם יגידו פתאום את זה. אתה יודע מה הפחד שלי? כשהתחלתי לעבוד פה, יקיר אמר לי, תשמע, ברגע שהם חושדים במשהו קטן, ישר פוליגרפים, כולם, כאילו. אף אחד לא עושה פוליגרף, אני לא עושה פוליגרף. וואו, אחי, זה כתבה, אה? כן, בהחלט. יואו. אז אתה לא חייב לעשות פוליגרף, לא חייב משהו מסכן. מה אתה רוצה שקם נעלים פה? 4? 5?